ומבורך, כבוד מכובדיי היקרים, ידידי ועמיתי הרב אליהו אלחרר, כבוד ראש העיר מכובדנו חיים ביבס היקר, לא נהיה לתת לו את הגב, בסדר, אני אמור כאן, זה בסדר. כבוד חברי המועצה היקרים, מיכאל חלב, אילן סעדון, מנהל מחלקת הדת, שלמה, כבוד ראש העיר, הראשון, השכטר, שומעים אותי יותר טוב, אני מקווה גם בלי זה. כבוד משה שכטר, ראש העיר הראשון, רבנים יקרים, הרב אסולין, הרב טוויטו, קהל קדוש ונכבד. מכובדנו אסף הזמין אותי, אמרנו מיד כן, הרמב"ם, יום עלותו לבית המקדש, בהר השם. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? מתאים מאוד לנשר הגדול, מתאים מאוד לאחד שרוח הקודש מפעמת בו. ובאחד הספרים כותב הרמב"ם, הוא כבר כתבתיו בספר הנבואה. ספר הנבואה נגנז מאיתנו, אבל הרמב"ם כתב ספר כזה על עקרונות הנבואה וכל המשתמע ממנו. אז מי שמבין בנבואה כותב על זה, מי שלא מבין לא כותב. אז נבין את מעלתו הגדול של הרמב"ם, נבין היכן הרמב"ם נמצא באיזה דרגה. וכשאמרו את הביטוי הגדול ממשה ועד משה לא קם כמשה, ממשה רבנו ועד משה בן מימון לא קם כמשה, האמרה הזו שקועה עמוק מאוד בליבותינו, ביהדות ספרד. הדבר ידוע שקהילות התימנים הולכים אחר פסקי הרמב"ם, ידוע שקהילות גדולות מאוד בפאס, במרוקו, באלג'יר, נשענים על דברי הרמב"ם. מרן השולחן ערוך רבנו יוסף קארו, סגנון הכתיבה שלו בבסיסו בשולחן ערוך מדברי הרמב"ם, מצוטט מדברי הרמב"ם בהתחלה. מה שנראה לו שלא כדברי הרמב"ם משנה, אבל היסוד הגדול בהלכה זה הרמב"ם. יהודי חלב היה להם שיעור קבוע במורה. המורה כוונה לרמב"ם. מתאר את זה רבי אהרון שווקה, שהיה דיין במצרים. הנכד שלו, אולי אתם מכירים אותו, קוראים לו הרב חיים סבתו. והרב שבתאי סבתו, אתם מכירים את המשפחה הזו? ודאי. והם מתארים את צורת הלימוד במצרים וגם בחלב, שהיו שקועים בדברי הרמב"ם יותר מאשר בשולחן ערוך. וכותב את זה רבי אהרון, ודבריו ככילורין לעיניים. זכתה הקהילה הקדושה הזו ובנתה את אושיותיה על דברי הרמב"ם. הנשר הגדול, היד החזקה, משנה תורה, כל היסודות שהרמב"ם מביא לנו, יסודות חשובים מאוד שעליהם אנחנו נשענים. ומצאו לחנוך את בית הכנסת הגדול והחשוב הזה דווקא ביום שהרמב"ם עולה להר השם. כשחנכו את הבית הראשון, שלמה המלך עשה מסיבה גדולה, ענקית, התחיל אותה בחטא בתשרי, 7 ימים כולל יום כיפור, והמשיכה לעוד 7 ימים חג הסוכות, וביום השמיני עוד יום עצרת עם הקדוש ברוך הוא, בביסרו חג שלח את כולם הביתה. 15 חגיגות הקדוש ברוך הוא. כשחנכו את הבית השני, את בית המקדש השני, לא היה חגיגה מי יודע מה גדולה, אבל עשו שמחה, אבל אמרו הבית הזה יהיה גדול. דרשו רבותינו, מה גדול? הרי זה אותו דבר. אלא דרשו רבותינו ואמרו, בית שמגדלים בו לתורה וליראת שמיים. לא גדול במובן הפיזי, אלא במובן הרוחני. בתפילתי כאן שהבית הזה יהיה גדול,
שמגדלים כאן עדרים בתורת השם, ביראת השם זכה וברא. שבמקום הזה יגדלו צעירי הצאן והציבור בתורה ובמצוות. הבית הזה יהיה גדול שמגדלים בו אהבת השם, כפי שהרמב"ם מדבר על זה בהלכות דעות, בהלכות יסודי התורה, והרחבה מאוד גדולה שם. הבית הזה שהציבור כאן, כמה פעמים באתי והשתתפתי כאן בתפילות, בנעימה, ברוך, באהבה. לקחו את השעון, זרקו אותו בחוץ, לא הסתכלו על השעון פה. אין שעון פה. אין, לא מסתכלים על שעונים פה. תדע, פה לא מסתכלים על שעונים. בתוך אהבת השם גדולה, זכה וברא, יש את הדבר המיוחד הזה של בית הרמב"ם. לא אאריך הרבה ולברך את הקהל הקדוש הזה, לרצון שבבית הזה תדעו סוף השמחות, ברכה והצלחה, ובעזרת השם נגדל המקום עם הרבה מתפללים שיבואו לכבוד ראש העיר יגידו צר לי המקום. אומנם לא אמר אדם בירושלים צר לי המקום, אבל כאן צר לי המקום, רוצים איך אומרים הרחיבי בקום העולה, דירות משפטי חזקי, האריכי ביתרייך, כי ימין ושמאל תפרוצי וזרם גויים ויואב, שיזכו וימצאו במזל טוב. Shit.